לא רע בכלל. תודה רבה לך. לא רע. אנחנו מדברים על מטבחים, כי אנחנו מארחים פה עכשיו אייטם כזה מעניין, ואנחנו אומרים שלום לרועי חכון, סמנכ"ל שיווק ופיתוח עסקי של מטבחי דוויט, ואיתו אנחנו רוצים לדבר היום על המגמות החדשות במטבחים, וגם על הגאדג'טים החדשים שנכנסו לנו למטבח, כמו למשל, פלזמה בתוך הארונות. לגמרי. בוקר טוב. בוקר טוב. פלזמה בארונות? בטח שאת חותכת סלט, תראי גם מחדשות. מטבח החכם. מטבח כדי שיהיה נוח, צריך שתוכל להזמין תוך כדי שהות במטבח, במסך טאץ', להזמין מהשופרסל או מהסופרמרקט שנמצא מהחסך במטבח, לשמוע מוזיקה, ואם יש תינוק בחדר, אז יסתכל שהוא בוכה, תוך כדי זה אם הוא בוכה, ואז מישהו קורא לו, מישהו בא ואומר וואלה יש תינוק בוכה, בוא נעבור לחדר. מסך הפלזמה, לעשות איתו כל דבר שרוצים במטבח הזה. עכשיו את מבינה שיש מטבח, יש אנשים שיש להם מטבח, שבו הם יכולים לראות חדשות או לחיות טוב נגיד בבוקר, ואם התינוק בוכה, התמונה אוטומטית מתחלפת לחדר של התינוק. לגמרי, נכון. אני דווקא הייתי מרוצה מהעניין של לעדכן רשימת מכולת, וזה גם טוב שזה טאץ', כאילו, אז אפשר לנקות את שאריות הפתיחים. סמנכ"ל שיווק ופיתוח עסקי מטבחי דוויט. נכון, שלום. מה זה המטבח הזה שלוחצים על כפתורים? אני אומר, אחרי אייטם כזה... וואי, איזה קול, אלוהים. אי אפשר לעבוד איתו. אחרי אייטם כזה, הוא כל כך מרגש, החיבור שחשבתי תוך כדי מה שהוא דיבר, שמטבחים זה תשוקה. מטבחים זה גם במקום של תשוקה, במקום של אהבה, במקום של פאן. ולכן, אני רואה את החיבור הזה בין הטיולים המטריפים האלה. תשוקה גדולה יש במטבחים. למעשה מטבח הוא היום בעצם החדר המרכזי בבית. נכון. הוא למעשה כמעט החליף את פינת האוכל. במטבח המודרני, החיבור בין המטבח לסלון, אין, זה חלל פתוח. פינת האוכל על הרבה מקומות אנשים מוותרים בגלל שהאי למעשה בא להחליף אותו. האי מהווה גם ישיבת אירוח, גם פינת אירוח, גם פינת אוכל, גם בילוי, גם פאן, הכל. כן, וגם את הקשר עם הסלון. וגם ההפעלה של המכשירים, של התנור, של ה... את מדברת כבר על המטבח החכם. אוקיי, שזה? שזה איזשהו המצאה שפיתחנו יחד עם חברת סטאפ אידיאס. זה בחור בשם שחר, שהרבה זמן אנחנו מפנטזים על זה. מטבח למעשה שאת יכולה לשלוט בו באמצעות מסך טאץ'. ממש ככה, מסך טאץ', הקדמה הגיעה, התכנון לא... וזה קורה או שזה פנטזיה? זה קורה כבר, פיתחנו את זה וזה כבר יצא לעבודה. זה הכל באמצעות מסך טאץ', את יושבת על האי או לא על האי, לוחצת על המסך, יכולה לראות מה חסר בארונות ולהזמין מרשת מהמרקול. איך אני יכולה לראות? בעיניים? או שיש רשימה? את מסתכלת רשימה שיש לך במחשב נניח, רשימת מלאי, מה חסר לך? ואז את לוחצת ואומרת, חסר לי כמה דברים, מזמינים ישירות מהרשת שיווק, ומקבלים באמצעות המסך, האינטרנט, כי זה גם מולטימדיה וגם קול. את יכולה לשמוע גם מוזיקה, ואת יכולה גם לדבר, לעשות... וגם הבישול הוא אוטומט... לא, הבישול לא, הבישול עדיין זה בישול שאנשים עושים ועובדים עליו. טוב שהשארתם לנו משהו. כן, המטבח הוא משהו מורכב, ולכן צריך לקחת בחשבון, כשרוצים להחליף מטבח, את כל התהליך הזה. כן, כן. זה תהליך מורכב, זה פירוק, זה פינוי, זה... הרבה אנשי עסק, אבל יש לנו אותך, אתה תדריך אותנו איך עושים את זה. תודה רבה לך. בבקשה. רועי חכון, אנחנו...